שבעולם המערבי יש איזה שני מוקדים מאוד מקדימים, שהאחד זה לונדון והשני זה קליפורניה. ומבחינת העולם של העתיד לבוא, לאן כל זה מתפתח, ה-Age of Aquarius וכל זה, לאן זה הולך, לעולם שכולו טוב, דרך כל המלחמות והתזוזות יבשתיות והתפרצויות, ובקיצור כל סוף העולם הזה. אז יש הרבה מזה, גם פה וגם שם, יחד עם ההתפתחות של הגישה כביכול מה שקוראים האלטרנטיבית, הטבעית לחיים, גם בתרופות, גם באכילה, זה גם כן באותם שנים של המוזיקה שהיא פרצה החוצה, אז גם המודעות והתודעה לצד הזה של החיים יוצאת קצת מהמקובל, ולחזור חזרה לטבעי ועל טבעי, אז בשני המקומות האלה, המקדים האלה, זה התפתח מאוד. אז שם זה היה כזה מורגש מכל הכיוונים, גם בלימודים. אז הם אומרים שם למשל לגבי האינדיאנים שם, שהם הגיעו לאיזו התפתחות כזאת גבוהה של ידע וחוכמה והתארגנות וחקלאות וחברתיות והכל זה, עד שיום אחד הכל קרס. או שזה באיזה מלחמה נוראה שהכחידה אותם, או באיזה אסון טבע שקבר אותם. ואז היה אפשר לראות ככה דרך כביכול בעיניים של לומד, מסתכל על ההיסטוריה, תולדות האנושות, אז רואה שבאמת יש איזה גלגל חוזר בעולם של תרבויות ואימפריות וממלכות, כולם באיזה עלייה, ולתוך כדי עד שהם שואפים לאיזשהו שפיץ, ותוך כדי כך הם מסתכלים פנימה לתוך המצב הפנימי שלהם, מבחינת מוסר וכל שאר הדברים האלה, מבחינת הריקבון והשחיתות כל מה שהולך פה מבפנים, אז רואים שכאילו יש איזו תולעת מכרסמת בתוך הגוף עצמו. מתי אתה רואה את התולעת הזאת יותר כאילו ביום יום? מתי אתה רואה את הדברים האלה קורים? כשאני קורא את ישעיהו הנביא, אז הוא מתאר שם תמונת מצב, גם של ההפקרות, גם של הזנות, גם של הבית לבד, וגם של השחיתות, וגם של כל הברדק ודמים, ומה לא הוא מתאר את זה שם. אז אתה רואה באמת שזה לא איזה דבר יוצא דופן, אלא זה תיאור מצב אמיתי שבאמת קורה, לא רק בתקופתו, אלא תסתכל על כל תקופה, זה גלגל חוזר בעולם. לא, אבל כרגע, מה כרגע בעולם בעצם? אתה מרגיש את זה בטח... אני לא חוכמה, אני מאז המלחמה, אני כל רגע מרגיש מלחמת העולם שלישית, פה אצלנו בפתח, זהו להדליק את האור האדום חירום. אז זה לא זה, אז אני לא מרגיש עכשיו, להפך, עכשיו אני לא מרגיש. עכשיו ננסה לקלוט מה שאנשים מרגישים ואומרים מה המצב. אני כזה יותר במדבר, תפלל השם שישלח לנו איזה סירת הצלה, כי על עם ישראל כתוב הפח נשבר ואנחנו נמלטנו. אז זה שפה התמינו לנו איזשהו פח כזה אדיר ונוראי ותופת וגיהנום בתוך כל מדינת ישראל פה, זה חבל על הזמן. ואף אחד לא רוצה להיות בתוך התופת הזאת, ולשם הרכבת הזאת מובילה. בתוך תופת גיהנום, פה בתוך כל המזרח התיכון הזה, ולא רוצים להגיע לשם בכלל. ואם זה יגיע לשם, אז עדיף שאנחנו נהיה לאיזו סירת הצלה בחוץ, לא בתוך כל זה. אז זה מובטח לנו, שיש לנו את האפשרות הזאת, שאף על פי שלא יכולים לעצור את הגלגלים של כל העולם כולו, פתאום לעמוד איזה אחד קטן לעצור את הכל, אבל אפשר ברגע האחרון, או בעזרת השם, איזה כמה רגעים לפני האחרונים, פשוט לעשות איזה קפיצה הצידה, לפני שהפטיש יורד לנו על הראש, זה גם כן איזושהי שאיפה שווה. אז זה כל השאיפה שלנו. לפני שהפטיש יורד פה על הראש, רגע לעשות קפיצה הצידה. שלא ייפול לנו על הראש חס ושלום. כי אתה אומר שממילא ייפול. זה אני אומר, זה לא יודע את מי תשאלי ויגיד לך אחרת. לא יודע מי תשאלי. לא, בתחושה שלך. אמרתי לך, אני גמרתי עם התחושות. מה, זו מלחמה, אני כל הזמן בתחושות שזה קורה עכשיו. אתה חי בחרדה? לא, אני לא בחרדה, אני כל הזמן, כל החרדה שלי, כיוון שיש לי את החלום הזה, אז זה כביכול איזושהי תוכנית לסירת הצלה, אז כל החרדה שלי זה לבנות את הסירה הזאת כבר. מה שהמציאות תתגלגל, אין לי אף אחד פה איזושהי השפעה על זה, אבל אם זה מטופר פה על איזו סירת הצלה באמת רצינית, אז עדיף להתמקד בה ולעסוק בה, וזה כל מה שאני משתדל. כן, חשוב מאוד. חשוב מאוד, אם בונים מיני מדינה, סתם איזה עיר אוהלים לכל עם ישראל במכתש רמון למשל, אז יש לנו שדה תעופה קרוב, בינלאומי, אפשר, מי שרוצה להגיע מחוץ לארץ ישיר לשם, רוצים לשלוח קונטיינרים של חיטה ישיר לשם, לא צריך את כל המנגנון הזה בכלל. מתפנים מפה.
מתפנים מפה כל עם ישראל, לא משאירים פה פרסה. כלום לא משאירים פה. עדיף לנו.